שלום לכם, ערב טוב, ברוכים הבאים לאצטדיון המושבה בפתח תקווה. אנחנו עם המחזור ה-28 בליגת ווינר. הפועל פתח תקווה מארחת כאן את הפועל תל אביב. שתי עולות חדשות מהליגה הלאומית בקיץ האחרון שנפגשות להן בפלייאוף העליון. תראה את זה, זו בעיטה אחת תוך כדי סיבוב של שאן דה סילבה. כל הזמן לבד. מסוכן מאוד, דיארה, היינו גם זוכה בכדור עכשיו מול למקין, מרים את הכדור, נגיחה והכדור נהדף מקו השער על ידי אסף צור, וזו הייתה הזדמנות נהדרת להפועל פתח תקווה. באמצע שם אצל אלטמן. הפועל תל אביב זוכה בכדור, ועוד בעיטה מחוץ לרחבה, בעיטה נהדרת, עוד כדור אחד ששורק לו שם. קריים נתן את זה ללואיזו, ועכשיו טוריאל בצד ימין, ולואיזו נותן לו את הכדור, הצטרפות של פיבן, לואיזו הולך לשער ופוגע במשקוף. טוריאל עם הבעיטה כמובן, והכדור הולך אל המשקוף. הגבהת כדור על קו ה-16 שם, יונתן כהן שומר על הכדור, קליי עכשיו, קליי הולך אל השער, קליי! איזו עדיפה נהדרת של אסף צור. כן, שוב, גם ניקום טוב שלו וגם עדיפה נהדרת. קליי מסוכן מאוד, מסוכן מאוד. זה כדור מסוכן שהולך שם עד לדאפה, ודאפה מחמיץ את המסגרת. בואו נראה את זה עכשיו, לואיזו לתוך הרחבה! הפועל תל אביב עושה מה שהיא אוהבת לעשות, לכבוש בדקות האחרונות. דניאל דאפה שובר בצורת ומעלה את הפועל תל אביב ל-1-0, והקהל האדום מרגיש באירופה. זה הגול, מסתיים לו המשחק באצטדיון המושבה. דניאל דאפה שובר בצורת ומנצח להפועל תל אביב את המשחק הזה, 1-0 על הפועל פתח תקווה.